היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין מתכון של יהודית אביב מהאתר והבלוג הלוחשת לאוכל. המתכון הוא של עוגת שי שוקולדית במיוחד. בואו מיד נצא לדרך. טוב, אנחנו מתחילים. קודם כל הדלקתי תנור ל-170 מעלות. עכשיו לתוך סיר קטן אני שופך 1.5 קפ קקאו. שבע כפות של מים, 50 גרם של חימה וכף וחצי של סוכר. ואני מבשל את זה ביחד על אש קטנה. בואו נראה. אוקיי, יהודית הוסיפה את החימה בשלב יותר מאוחר, כאילו אחרי המסע של הקקאו עם הסוכר והמים, אבל לא נראה לי קריטי. גם ככה זה לוקח לה יותר זמן להינמס. אתם רואים, אז קודם כל הקקאו נמס והסוכר, ועכשיו אנחנו ניתן גם לחימה לעשות את שלה עם החום. לאחר שהחימה נמסה, אני מסיר מהאש. עכשיו בתוך קערת פיירקס אני שם 80 גרם שוקולד, שזה בערך 3/4 חבילה שוקולד מריר, ואני מוסיף לזה 1/2 כוס שמן קנולה, ואני מכניס למיקרו למסע של השוקולד משהו כמו דקה. יוצאתי מהמיקרו ואני מערבב, אני מקבל עיסה אחידה. אני מוסיף כאן 3 חלמונים בטמפרטורת החדר, וגם שקית של סוכר וניל. ואני מערבב ביחד עד למיזוג. מזכיר לכם שהדלקתי תנור ל-170 מעלות. את החלבונים אל תזרקו, תכף נעשה בהם שימוש. עכשיו אני מוסיף את התערובת הזאת, התערובת של השוקולד שמקודם, של הקקאו שמקודם המסתי על הגז. וגם כאן אני מערבב עד שמתמזג. ומניח בצד, קחו מהשוליים, חשוב. אוקיי, לקערת המיקסר
אני מחבר את המקצף ושופך את שלושת החלבונים. אתם זוכרים שאמרתי לכם שנעשה בהם שימוש, ואני מתחיל להקציב על מהירות גבוהה. הקצפה מוסיפים 3/4 כוס סוכר, נוסיף בהדרגה. המהירות של המיקסר היא המהירות הגבוהה ביותר שיכול להגיע אליה. שקצפתי לקצף יציב, וכאמור הוספתי את כל הסוכר. אפשר עוד קצת להוסיף, להקציף. טוב, נראה לי שיותר יציב מזה לא יהיה, אז נוריד. נשחרר את הכלי, נזיז את המיקסר, ועכשיו אני מוסיף כאן לתוך הקצף כוס קמח מנופה שהוספתי לו כפית של אבקת אפייה, ואני מכניס אותו פנימה בתנועות קיפול עדינות. כמו שאתם רואים, רגע, בואו נסדר את זה שתראו יותר טוב. כאמור, תנועות קיפול עדינות. שוב, לעבוד גם עם השוליים. בקיצור, תדאגו שלא יהיה קמח לא מעורבב, חשוב. זהו. עכשיו אני לוקח את השוקולד, זוכרים את השוקולד? ואני שופך אותו לתוך תערובת של הקצף. אפשר עם אותה מרית, אבל תנועות הקיפול צריכות להיות מאוד עדינות, לא יותר מ-2-3 תנועות קיפול, אחרת אנחנו נקבל עוגת שוקולד שהיא לא משוישת. אני מקווה שאני אצליח לעמוד במשימה הזאת. בואו נראה. בואו נעשה תנועה אחת, שתיים, שלוש, ותו לא. אוקיי? עכשיו לוקח תבנית אפייה מספר 24, שם
שם עליה נייר אפייה. שמן גם את הנייר אפייה, שימנתי גם למטה על מנת שהוא ידבק לי יותר טוב. שמן את התחתית וגם את השוליים. לגזור את הקצוות המיותרים אם אתם רוצים, ועכשיו אני יוצא פנימה את התערובת של השוקולד. התערובת המשוישת שכאמור לא הרבבתי אותה יתר על המידה. טיפה להקפיץ על מנת להוציא בו את אוויר. זה הכל. כעת העוגה תיכנס לתנור למשהו כמו 30-40 דקות, אבל כאמור כל אחד בתנור שלו. אני מציע, וגם יהודית הציע, לבדוק אחרי 25 דקות עם קיסם, אם הוא יוצא יבש, העוגה מוכנה, לא להתלבט פעמיים, עדיף מאשר שהיא תתייבש. אחר כ-25 דקות הוצאתי את העוגה לבדיקה, שימו לב, קיסם יוצא יבש, סימן שהעוגה כבר מוכנה, ולא צריך לאפות אותה מעבר לזה. אז זהו, עוגת השיש השוקולדית של יהודית אביב מוכנה, תן לה להתקרר ואפשר להתענג עליה. נשמח לשמוע את חוות דעתכם. אז תודה רבה ליהודית, תודה רבה לכם על הצפייה, ולהשתמע במתכונים הבאים.